בוקר טוב. אנחנו נמצאים בתקופה ביטחונית מאוד רגישה, נפיצה, בכמה וכמה זירות. במזרח, בצפון, בדרום. מיד אחר הירי על עוטף עזה, אני כינסתי את הדיון של צמרת הביטחון בקריה. אני הוריתי על שורה של מטרות שעלינו לתקוף אותן, ואכן חיל האוויר תקף אותן, ובוודאי יכולתם להתרשם מעוצמת התקיפה. צריך להבין שהחמאס נושאת באחריות מבחינתנו לכל התקפה שיוצאת משטחה של רצועת עזה. עכשיו, אני לא מתכוון לפרט כאן את התוכניות שלנו. אני כן רוצה לומר שאנחנו נמשיך לפעול בכל הזירות למען ביטחון מדינת ישראל, גם באמצעים גלויים, גם באמצעים סמויים, בים, באוויר וביבשה. אנחנו גם נמשיך את המאמצים שלנו למען החזרת שבויינו ונעדרינו, ובעניין הזה אני רוצה גם לומר שיש לי אמון מלא בירון בלום, שעושה את עבודתו בצורה אמינה, רצינית ומקצועית. ואני גם רוצה לומר שאנחנו לא נסבול את זריקת אבנים או כל התקפה אחרת על חיילי צה"ל שעושים את פעולתם, ממלאים את חובתם ומגינים על כולנו, גם ביהודה ושומרון ובכל מקום אחר בארץ. תודה רבה. שלום, תודה.